הוא ישמע לו יותר ממה שישמע לרבי יונתן. זאת אומרת, מצווה זו, הוא אומר, נמצאת באנשים הרגילים והפשוטים. רק כל אחד אומר, מה אני, מה חיי, מה אני יכול לפעול בעניין זה. יהודים יקרים, הרב חיים קניבסקי שליטה, הוציא לפני מספר שנים מכתב עם עוד ארבעה גדולים בישראל, שיש היום מצוות הוכח תוכיח את עמיתך. מה שכתוב בגמרא, איני יודע מי שיכול להוכיח, ואיני יודע מי שיכול לקבל תוכחת. היום, כיוון שיש כל כך רבים שחוזרים בתשובה ומקבלים תוכחת, יש מצוות הוכח תוכיח את עמיתך. וכתוב, ואם לא, תיסע עליו חטא. אדם נושא חטא אם הוא יכול להוכיח ואינו מוכיח. והיום אין מי שיכול להיפטר מהמצווה הזאת. ובפרט בעידן הזה שבארץ ישראל, ברוך השם ובלי עין הרע, יש כבר מיליון בעלי תשובה. מיליון בעלי תשובה. זה לא יאומן כי יסופר. תוך 25 שנים, מספר בעלי התשובה הגיע לממד כזה שאי אפשר לשער. מעולם לא היה דבר כזה בעם היהודי. הקדוש ברוך הוא נתן סייעתא דשמיא שניתן היום להחזיר בתשובה אלפים אלפים, עדרים עדרים לאביהם שבשמיים. רק לצערנו הרב, לא כולם משתתפים במצווה הגדולה הזאת. יש כאלה שחושבים שזהו, הם יושבים ולומדים תורה ופתורים. נכון, חייבים ללמוד תורה ולא לבטל רגע קט. אבל חייבים גם לתת מעט זמן בשביל לעזור גם לזולת ולקרב רחוקים. כך פסקו גדולי הדור, וכך בפועל גם עושים אברכים רבים. אבל פה באמריקה נראה לי שקצת לא יודעים מן העניין הזה. בכל אופן, לא נראית פעילות רחבה בעניין, והמצב קצת מגוחך, כיוון שבאמריקה כמעט נמצאים רוב היהודים שבעולם, ולצערנו הרב, אם יש אחת עד שלוש ישיבות בכל אמריקה לבעלי תשובה, זה בושה וחרפה ליהדות כאן. איך יכול להיות בתוך עם גדול כזה, שכל העולם באים לאמריקה לקחת מפה כסף בשביל לעשות יהדות בכל מקום, פה באמריקה לא עושים את זה. מדהים. כל כך הרבה יהודים מסתובבים, מבקשים את השם, רק להושיט את היד אפשר לקחת אותם, ואין רבים שעוסקים במצווה זו.